חלבונים, חלבונות, ומה שביניהם, מה קורה חברים וחברות? שוב, אנחנו כאן בוולוג מדהים, והיום אני לוקח אתכם, ואותי, ואת אינבל, ועוד אנשים טובים לחדר הכושר החדש. פרופט פתח תקווה, כן, היינו כבר שם, היינו שם עם דקוין. פלינג! ניתן לראות שבוולוג הקודם היינו שם עם דקוין, היה אימון מטורף, אני לא עשיתי אימון, הוא עשה אימון, הפעם אני עושה אימון, אימון רגליים עם האחד והיחיד חברים וחברות, אין לכם מושג, לא הכרתם אותו לפני, הוא בא מהשדוז, אף אחד לא ידע עליו כלום, ופתאום בום, הוא כתף את אלוף האלופים בבאדי בילדינג, בתחרות האחרונה ב-WNBF, פלינג! דני המטורף והענק, לא דני קגנוביץ' המטורף והענק הרגיל, דני אחר, דני טבעי. היום אנחנו הולכים לעשות איתו אימון רגליים. איך שראיתי את הרגליים שלו אמרתי לו, תקשיב טוב, אני ואתה עושים אימון רגליים יום אחד, שים לב, תהיה מוכן. וגם סקווט אני לא עושה, דדליפט אני לא עושה, כל שאר התרגילים אני עושה. ונקודה עוד אחת, שהברך שלי עושה קולות קצת, וזה מעצבן אותי באימון רגליים האחרון. הורדתי את האימון באמצע, לא הפסקתי לגמרי, בגלל כאבים בברך. היא בסדר גמור, מקסימום אנחנו נעשה אימון די נחמד וסבבי. אני ממש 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 רוצה לעשות קריאה של החיים ולקרוא את עצמי היום באימון רגליים איתו. ממש, אני מקווה מאוד שזה יצליח, אבל אנחנו נגלה את זה בהמשך. טוב, אז לפני שנצא לדרך, יש לנו פה קצת full day of eating. רציתי לראות לכם מה אני אוכל היום, איזה כיף. יש לנו פה כמובן חזה עוף, אורז, לצלילי המונדיאל, אנגליה נגד איראן. קיצר, אנחנו חוזרים עכשיו ל-450 גרם אורז עם 200 גרם חזה עוף, ואנחנו הולכים לתת אותם ברגע זה. זו ארוחה שנייה, ארוחה ראשונה מיד. אז ארוחה הראשונה שהייתה לי על הבוקר כשאני קם, כמובן 2 סקופס של סינמון דניש של מי פרוטיין כמובן, נגיעה ממש שתי קפ פיות של חמת בוטנים, אני עושה אותם בשייקר עם חלב, לא סופר את החלב, מעדן חלבון אחד, כל זה בשייקר, בום, תוכן, נותן אותה עם עוד פיטה, זה יוצא לי בערך 1,000+ קלוריות לכל הארוחה הזאת. והנה אני עכשיו מכין את הארוחה השנייה. איזה כיף איתי, food day of eating. בום, ריסז, כן כן, ארוחה שלמה של ריסז, 300 קלוריות חופשיות, זה לא יוצא בדיוק 300, זה יוצא 140 כפול 2, שזה יוצא 280, 5 פיסז, זה 140 קלוריות, אז 10 פיסז, זה 280 קלוריות, שזה הקלוריות החופשיות שלי, let's go! נותן אותה, כזה יש לי עוד ארוחה קטנה, ואז עוד אחת, וזהו. Is it my outfit for today? If you don't like it, you could leave, חברים וחברות, זה הזמן לעשות פלינג, סאב לערוץ, לפני שאני רוצים לאימון המדהים הזה, שהולך להיות מדהים. Thank you for flying. Air Averbooch. הלכה התקווה, אין תקווה לאנושות. אנחנו עכשיו פה בחניון, פה פגשתי את דקוין, מאז החצובה נשארה אצלו, של המצלמה, אבל יש לי חצובה חדשה. כנראה שאני לא קבל את החצובה שלי בחיים, לעולם. דקוין, אם אתה רואה את הוולוג הזה, תחזיר לי את החצובה. קבלו אותו! מספר 64, אלוף האלופים, בדי בילדינג, 2022, דני, פעם לא יודעת איך קוראים לך. בכלל. היי, אתם נותנים התחלת אימון רגליים כחימום בהליכון, 5 דקות, חימום הליכון. וואלה, חימום זה דבר חשוב, אבל תמיד אני עושה חימום דינמי כזה, מתיחות, זה, עניינים. הליכון אף פעם לא עשיתי, מעניין. אורח כבוד. שלום, הפעם בלי פפרוני. אין פפרוני. טוב, זה יהיה מעניין לראות בתאורה, הולי שיט, אין רגליים טבעיות כאלה בארץ, אני עוד לא ראיתי. טוב, הפעם קאבר הוסר, ודני שכנע אותי לעשות סקווט. יהיה הזמן, הוא לא נותן לי, לא מוותר לי, אנחנו נעשה סקווט, ואם אני נפצע, אם אני אשמע שאני אפצע במקרה, אני הורג אותך. כאלה רגליים אני רוצה, בגלל זה אני משאיר לך, תבין את זה? אני שמח, אנחנו נעלה קצת משקל ונראה. מתי פעם אחרונה עשית 100 קילו סקווט? לפני חודשיים בדיוק, ונפצעתי, ומאז לא נגעתי בסקווט בכלל. אני עושה פה, אני הולך לעזור לבחור. פה דברים נהיים יותר רציניים, אופלה. מה, עושה דדליפט? כן. Let's go, אני ובונזי לא עושים בכלל. נכון, נכון. והיום אנחנו עושים. הכל בזכותך. אני הצלם, אני הצלם. גם הצלם וגם המאמן.
ניתן לראות שהאימון הסתיים בהצלחה, בונזי. מה דעתך בנושא? היה מטורף. היה לך טוב. עזרתי לעשות סקווטים בזכותך. הרגשתי מדהים את האמת, באמת. פאקינג סקווט מדהים. קצת, האמת שזה לא כזה אחראי, אבל לחזור ככה, לא? בגלל שהרגשתי טוב, ובגלל שהרגשתי מספיק מחומם, ופי 10 יותר מחומם ממה שהייתי פעם קודמת. פעם קודמת זה היה סתם מתיחות דינמיות, וישר ניגשתי לסקווט. היה פה חימום לפני במכונה של האירובי, מכונה של האירובי, בהליכון. היה פה 3 תרגילים לפני, היה פה מתיחות, היה פה 2 סטים קלים של סקווט, אחד כבד, ואז את הסט, את הטופ סט, את ה-120 ל-3 חזרות. אין לי מה להגיד, אי אפשר לפצע מזה, חבר'ה. מי שנפצע מזה, 0, ואני לא נפצע מזה. זהו. זהו, לא נפצעים יותר בסקווט, אנחנו נחשוב על זה אם נחזור לסקווט או לא, אבל המטרה היא לחזור לסקווט לזכותך. פלינג! אני חושב שתחזור לסקווט. מעניין מה שר יגיד על הוולוג הזה. שר, אם אתה רואה את הוולוג, שים סאב לערוץ, פלינג! ברגע זה, תודה רבה לך. שוב אנחנו כאן בעיר שאני הכי שונא בעולם, תרשמו בתגובות אם אתם יודעים איזה עיר אני מדבר עליה, ואנחנו הולכים לאכול המבורגר, מפתיע מאוד, איזה כיף, לא צפוי בכלל. למה הוא שר בתוך החניון? אפשר לדעת איפה אנחנו? אוי, אני עם אוזניות עליי, איזה טמבל אני. איזה שיר טוב. והחלום שלך על גנך. חצי שעה סוגרים עלי. חצי שעה הליכה עכשיו? לא, עוד חצי שעה סוגרים. חבר'ה, אין ולוג. טוב, אתגר אוכל סתם, זה לא אתגר אוכל הפעם, הפעם זה אוכל. בלי האתגר. אנחנו הולכים ליהנות פשוט מהמבורגסות. לקחנו 3, שיהיה לכל אחד 1.5. כי אנחנו שמנים. והילוך מהיר מעכשיו! פעם לא אכלתי המבורגר, בחיים. הישג מרשים. סיכום הוולוג פלוס ארוחה מדהימה ב... איפה היינו? 26 המבורגר גורמה. יס, זה הכתובת, תבואו, לא ממומן. איך היה החדק מ-1-10? אמיתי אמיתי? לא. נו, כמה? 7. אני אתן 6. 6? וואו. וואו, הם לא אהבו את החדק. אני אהבתי מאוד. אולי זה שאני נמוכה והמכשירים שם קצת. המכשירים גבוהים, פרופיט, שימו לב להנמיך את המכשירים. זה חשוב. אתה תהיה איתי בוולוג הבא, ואנחנו לא מגלים מה יהיה הוולוג הבא הזה. אז זה הזמן לשים פלינג, סאב לערוץ ולהגיד להתראות לכולם חברים, כולם ביחד להתראות. ביי! טלטאביז.